שלום כולם, מה נשמע? איך אתם? אני מקווה שעבר לכם שבוע קל. אנרגיות סטרספול בשמיים, מלא מלא סטרס, אה? אבל חבר'ה, זה עוד מעט עובר, אנחנו כבר מרגישים את זה ככה, יש הרגשה של סוף שנה באוויר. הילדים חוזרים לבית ספר, אבל בשבילנו זה סוף שנה, מתחיל החופש הגדול שלנו. לא שאני בעל ילדים עדיין, אבל אני גם מרגיש את זה. אז גם מי שאין לו ילדים, יש איזושהי תחושה של מועקה, אבל לא נשאר עוד הרבה. המעברים האלה עם תקופת הליקויים הזאת מסיימים את כל התהליך המאוד משמעותי שרבים מאוד מאיתנו עברו השנה. תהליך של המצאה מחדש, תהליך של פירוק והרכבה מחדש של מבנים או עמודי תווך אפילו בחיים שלנו. ואנחנו היינו עבודים, אנחנו הלכנו צעד קדימה, צעד לאחור, אנחנו רגשנו לאורך השנה הזאת כאילו אנחנו מנסים להתקדם וכל צעד קדימה שאנחנו עושים, אופ, שומטים לנו את השטיח מתחת לרגליים ועוד פעם צריך לעשות הכל מחדש כי הכל השתנה. כל זה עוזב אותנו ואנחנו הולכים למקום שהוא יותר יציב, שהוא יותר ברור, אחרי שהרבה מאוד זמן השחזנו את הלב שלנו, אנחנו יכולים מה שנקרא לשסף. במובן הטוב של הדבר, כמובן. אז בקשר ליום שישי הזה, קודם כל שיהיה לנו שבת שלום, ירח בדגים מרובע למרס סטון, מרס שבתאי, בבוקר, יכול לחדד דווקא רגשות לא חיוביים, יכול לחדד עניינים כמו מריבות, התעצבנויות, פתיל קצר, חוסר תמיכה מצד אחרים, קצת דכדוך, קצת דיכאון, הירח נצמד לנפטון, עושה אותנו עוד יותר רגישים, והולך לזנב, שבכלל עושה אותנו נוסטלגים, לזנב הדרקון עושה אותנו מאוד נוסטלגים. כל התהליך הזה שקורה מהבוקר ועד אחר הצהריים, הוא תהליך שאם אנחנו רוצים לעבור אותו בהצלחה, או בצורה הנכונה ביותר, כדאי, וזה מצחיק אותי שאני אומר את זה, אבל כדאי שנהיה כמה שיותר נשיים, כמה שיותר רכים, כמה שיותר נקביים, כמה שיותר מכילים, כמה שיותר סבלניים. תתרחקו כמה שאפשר היום מהצד הזכרי שבנו, מהצד הסמכותי שבנו, מהצד המקביל, מהצד הכועס, מהצד המתעצבן, מהצד הנלחם, מהצד הנאבק, ותלכו כמה שיותר לצד היותר רך. לצד היותר מקבל. זה לא אומר שאנחנו צריכים לבטל את עצמנו, זה לא אומר שאנחנו צריכים להיות קורבניים, זה לא אומר שאנחנו צריכים להיות, לסתום את הפה אם קורה משהו שהוא באמת לא בסדר, כמובן. אבל אם אנחנו יכולים למנוע את החיכוך על ידי זה שבכלל לא נהיה שם, עדיף. וזה כן יום מצוין, דווקא להתחברות פנימה, דווקא להתחברות לכל מה שרוחני, יצירתי, איזוטרי בתוכנו, וכנ"ל ליציאה לטבע, ליציאה לכל מקום שהוא לא מתורבת. כל מקום שאנחנו יכולים לטעון את הבטריות דרך הפרה. אז פשוט לנסות ולעשות את זה במקום להיות בחברה של אנשים, במיוחד אנשים לחוצים היום, במיוחד אנשים סמכותיים היום, במיוחד אנשים עם הרבה אנרגיה זכרית היום, כי אז אנחנו נתונים לקונפליקטים. הייתי אומר לכם, תתחברו לאמא, אל תתחברו לאבא היום. בלילה יש כבר זמן הרבה יותר עוצמתי, אם משושה לפלוטו, זה זמן שבו אנחנו מקבלים אנרגיה דרך השהייה שלנו עם האנשים הנכונים, עם הקהל הנכון, שיתוף פעולה עם האנשים הנכונים, אז דווקא זה כן טוב להיות בחברה, אבל בחברה הנכונה. ולא הייתי נשאר ער יותר מדי מאוחר, אבל אם אני כבר נשאר ער יותר מדי מאוחר, לדעת שיש מולות לוונוס, זה זמן רגיש בתוך מערכות יחסים, כי הצרכים שלנו יכולים לעמוד מול הצרכים והרצונות של אנשים אחרים בחיים שלנו, ואנחנו נצטרך ללמוד להתפשר, לתת ולקבל, כדי שלא ייווצרו שם בעיות ב-late night של יום שישי. אז זהו, ליום שישי הזה, שיהיה לנו יום מצוין, שבת מצוינת, תהנו מהוויקנד הזה, כאן בועז פיילר, להתראות.